שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. אנחנו זמינים לצפייה בשלל במות שבהן ניתן לצפות, לשתף, ללחוץ על כפתור המנוי וגם להצטרף אל היחידה שלנו שמאפשרת לכם קרבה ומגע בלתי אמצעי עם אנשי ערוץ טוב. תצטרפו אלינו, עוד קצת על זה בסיום הסרטון. שלום לפעיל הימין, איש התקשורת והיועץ האסטרטגי ברלה קרומבי. שלום זיו. אתה מפרסם היום סטטוס או ציוץ בטוויטר על דמותו וההיסטוריה המקצועית של רונן צור. לפני שניגש לשיחה עצמה ולניתוח דמותו הציבורית של רונן צור, בוא כנהוג אצלנו ניתן כמה מילים לנותן החסות. בעל עסק, מחלקת הפרסום של טוב, מספקת לכם מעטפת שלמה של אסטרטגיית פרסום, הפקת חומרים ומדיה בכל הרשתות החברתיות של ערוץ טוב. מתחת הנגן מחכה לכם קישור, היכנסו, מלאו פרטים ובואו נדבר. בוא נתחיל ברלה מהעובדות שאתה מביא בציוץ שאותו פרסמת. מה אתה יכול להגיד לנו על ההיסטוריה המקצועית של רונן צור? אני חושב שזה הרבה מעבר להיסטוריה המקצועית, כי בסוף מה שקורה פה בחודשים האחרונים, שלושה חודשים האחרונים, זה שרונן צור מוביל את מחאת החטופים, מעלה את המחיר של החטופים בצורה לא פרופורציונלית, מביא את מדינת ישראל למצב כזה שכבר מדברים על עצירת המלחמה ושחרור 4,000-5,000 מחבלים, כמו שראינו רק אתמול בדיווח שהוא באמת בלתי נתפס. ולכן אנחנו עוסקים ברונן צור, כי אתה יודע, אין לי שום עניין לעסוק בקולגות ולא באנשים שעושים לביתם, לא עניינים ממה הם עושים את הכסף. אבל רונן צור עכשיו מסכן את ביטחון מדינת ישראל לפי תפיסתי ולפי תפיסתם של אנשים רבים, כשהוא בעצם מנהל קמפיין שמביא אותנו למצב שמדינת ישראל לא תוכל לעמוד בלחץ מול שחרור החטופים. ואני חושב שהאירוע הזה, אתה יודע, גם כן ההשוואה הזאת של חטופים מול המשך המלחמה, וגם הדרישה הזאת בכל מחיר, וראינו אותו יושב ליד מיקי לוי באותו כנס בכנסת, אירוע בכנסת שבו מיקי לוי מדבר על לעשות הכל, כולל הכל, הוא אירוע שהוא, בתפיסה שלי ושל עוד המון אנשים, מסוכן למדינת ישראל. זה קודם כל אני אומר, למה אנחנו עוסקים ברונן צור. עכשיו לגבי העובדות, כי יש מי שיגיד, הבן אדם, הוא עושה פה מעשה אלטרואיסטי, הוא נלחם למען השבת החטופים, הנה בן אדם ערכי שמוכן לנהל את מתי המתנדבים, מתי החטופים בהתנדבות, ולכן חשוב לדעת מה ההיסטוריה שלו. כל אחד שפותח ויקיפדיה רואה שהבן אדם הזה ייצג את מלכה לייפר, אותה פדופילית שאנסה בנות, ואתה יודע, לא תגיד לי שזה היה איזשהו אירוע שאף אחד לא ידע על מה מדובר, אלא ידעו על מה החשדות נגדה, והדברים התפרסמו בשלל במות. הוא ידע בדיוק את מי הוא מייצג. הוא ייצג את משה קצב כשנחשד בחשדות חמורים מאוד, גם כן מאותה משפחה של חשדות בלי לפרט, מול קורבנות הנשיא לשעבר קצב, את קטי פרי אגב, אחרי הסיפור משבר הבריחה של המחבלים מבית הכלא. הוא עבד עם פיינה קירשנבאום שגנבה כספים, אותה שרה לשעבר מושחתת מישראל ביתנו שיושבת בבית המאסר אחרי שהיא גנבה כספים מהמדינה. קיבלה שוחד בצורה מאוד מאוד בוטה, מפרשיות השוחד הבוטות ביותר. כן. לכן אני אומר, בסופו של דבר, העיסוק ברונן צור הוא לא בגלל שיש לי עניין לחטט בעברו או בתפקידו המקצועי של מישהו, אלא אני שואל בכל, מה מניע את הבן אדם הזה? הוא מעניין בגלל שהבן אדם הזה מציג את עצמו היום בתור איזה בן אדם אלטרואיסט שמנהל את מטה החטופים מתוך אג'נדה של דאגה, כן, לאנשים ולילדים שחטופים בעזה, ותחת המעטה הזה של איזושהי פעילות צדקנית כזאת, הוא פשוט מקדם את האג'נדות שלו. ולכן חשוב לדעת, ואני שואל בכל, כן, אם זה הרקע שלו, קודם כל חשוב לדעת את הרקע שלו, וגם כן חשוב לשאול, אם זה הרקע שלו, מה מניע את אותו בן אדם? ואני אומר, זה כמו שרונן צור ייעץ לערוץ 14, הציע להם לקנות את האתר שלו, אותו אתר תחקירים שויקים, שהוא היה גם כן אתר, הייתי אומר, מפוקפק, אבל לא משנה. בקיצור, ניסה לעשות איתם ביזנס ברמה כזאת או אחרת, ניסה להתקבל כחבר פאנל לתוכנית הפטריוטים והשתתף במה שכנראה היה פיילוט באחת התוכניות, ויום אחרי שהוא לא התקבל ושנגמרו איתו העניינים העסקיים, אז הוא הלך והקים תנועת דגל ישראל, הוא קרא לה משהו כזה שכל נתה להילחם בערוץ 14, לקרוא ל-14, ומה שהוא הגדיר כטרור הביביסטי, כן? עכשיו, זה בן אדם ששקוף לאין כל, שהמטרות שלו הן לא אלטרואיסטיות, הן לא תיאורות, ו...
אתה כעורך דין, בטח שומע את זה. אז זהו, אני שומע את המורכבות ואת הניסיון שלך ללך בין הטיפות. אני אסנגר עליו בצורה כזאת. תראה, יש לנו בציבוריות הישראלית, אתה יודע מה, אפילו בנוף הימני הישראלי, יש לנו את יורם שפטל שייצג את דמניוק, יש לנו את ציון אמיר שייצג את אותו משה קצב שאליו התייחסת קודם בתור רונן צור. ואנחנו יודעים לעשות ההפרדה בין המקצוע של האדם, שאגב הוא גם מקצוע שלך, כלומר, בסוף רונן צור, העיסוק שלו, הפרנסה שלו זה להיות יועץ תקשורת במקרים של משברים. בחלק מהמקרים הוא מצליח לנקות את הדימוי הציבורי של הלקוח שלו, ובחלק לא, ובאופן בלתי נמנע, בדיוק כמו עורך דין פלילי שמגן הלקוח שבסופו של דבר מורשה ונשלח לכלא, נדבק ברונן צור משהו מהקטם שנדבק גם בלקוח שלו. בסוף זאת העבודה שלו, אפשר ונכון וראוי לבקר אותו על הפעילות הציבורית בהקשר של החטופים, עוד רגע נעשה את זה לעומק, אבל האם באמת להיסטוריה המקצועית שלו וללקוחות המושמצים שלו יש מה לתרום לדיון בפרופיל של רונן צור? אני אגיד לך משהו, קודם כל אני נתת פה דוגמאות, אני לא מנקה אף אחד שיתעסק בנושא הזה. לגבי ציון אמיר ספציפית, אני יכול להגיד, אני שמעתי אותו אומר בראיונות פעם אחר פעם, שהוא חושב שזה היה יחסים בהסכמה, ואם הוא היה חושב שמדובר באונס, הוא לא היה מייצג את הנשיא לשעבר קצב, ואני חושב שזו אמירה חשובה ששומעים מעורך דין, גם לאיש מקצוע יש קווים אדומים. זה אחד, לגבי שפטל, אני לא רוצה להיכנס, אני חושב שזה היה טעות חמורה שהוא ייצג את דמניוק. אגב, גם הוא עד היום, והיה לי שיחות איתו על זה, כן, הוא איש חביב, ומי שרוצה יבוא וידבר איתו, הוא יסביר לך, הוא משוכנע בכל ימי נפשו, שאותו אדם אוקראיני שהיה פה בבית המאסר, הוא לא איוון היום, והוא לא דמניוק, כמח שמו וזכרו. הוא משוכנע בזה, יכול להיות שהוא מספר לעצמו סיפורים, כן, אבל הוא לא אמר, זה דמניוק, ימח שמו וזכרו, הוא רוצח טובח המונים, ואני מייצג אותו בדיוק הפוך, הוא הלך לייצג אותו בהתנדבות, בגלל שהוא אמר, אני לא מאמין שאותו בן אדם, אני חושב שעשו פה אבל לבן אדם. עוד פעם, אני חולק בכלל על כל העיסוק שלו באותו איוון היום וכולי וכולי, ואני חושב שאפילו על מחמת הספק לא היה צריך ללכת ולהילחם למען חפותו. אז אתה אומר, ההבחנה המוסרית, מה שלוקח, מעניק או שולל מאדם את הלגיטימציה המוסרית, זה האמונה הסובייקטיבית שלו. אם רונן צור היה אומר לך, אני הצגתי את פאינה קירשנבאום כאשר האמנתי שהיא חפה מפשע, מבחינתך זה היה מוריד במשהו מהביקורת שלך, לא על העיסוק שלו בחפופים, אלא על דמות הציבורית. אני בטוח שגם אתה בתור עורך דין יש לקוחות שאתה תגיד אני לא אקח, נכון? כי יש לך קווים אדומים, אתה איש מקצוע אבל איש עם עקרונות. בא פה בן אדם שאיך שזה מתברר לפי הלקוחות שלו, כי הוא אף פעם לא אמן לנו מלכה לייפר לא אנסה או לא הייתה פדופילית או כל מיני דברים כאלה, כן? או פאינה קירשנבאום לא גנבה, כן? בא פה בן אדם שאפילו לא מנסה לנקות את עצמו בשום צורה שהיא, והוא קורא לנו הטרור הביביסטי, והוא הולך והוא משמיץ את הימין, והוא הולך והוא מנהל קמפיין כזה מופקר בזמן מלחמה ומכניס אל תוך תוכו כל מיני אג'נדות פוליטיות, משתמשים בסיפור של החטופים כדי לעשות מחאה בשעת מלחמה ולעשות מחאה נגד ראש הממשלה. אגב, גם כן הוא כתב את זה, מי שיקרא את הציוצים שלו בין השורות ואפילו לא בין השורות, יראה שם את הניחוח הזה של אותה מחאת קפלן שהייתה בעבר ושהוא ניסה להשתלב בה, ככל הנראה עם התנועה הזאת דגל ישראל, ולהיות בין מנהיגיה או בין מוביליה, ככה היה בדמדומי המחאה לפני השבע באוקטובר, הקים את התנועה הזאת. ואותו בן אדם בא ומספר לנו שהוא כל כולו רק כוונות אלטרואיסטיות, ואני אומר, זה לא ככה. כן. תשמע, אומרים לי פה באוזנייה ששכחתי שם אחד חשוב בהקשר של השיחה והרקורד הנושא הזה, וזה טלי גוטליב, שמגיעה לציבוריות הישראלית אחרי שעשתה קריירה. אל תסבך אותי עם טלי גוטליב, אחי, עזוב. לא, אתה ולא אני רוצים להסתבך עם טלי גוטליב. טלי גוטליב לא קוראה לך להיות חברת כנסת, גם בלי קשר לעבר שלה, גם כן בגלל ההווה שלה. טוב, אנחנו אוקיי. רואים לחברי כנסת יותר מכובדים, יותר רואים ויותר, הייתי אומר, לא רק הגונים, אלא גם כן הגיוניים. הבנתי. אוקיי, זו עמדתך, לי יש רובד מסוים של הערכה כלפיה, אבל בוא נחזור, בוא נשים את טלי בצד ונחזור לדבר רגע על רונן צור, וניתן לשיחה בינינו את הנופך העמוק שמגיע לה ולצופים שלנו. תראה, היחס למשפחות חטופים הוא סוגיה מעניינת, כי אנחנו בוודאי ובוודאי מכירים בלגיטימציה של משפחות החטופים לדרוש מהחברה הישראלית באמת לעשות הכל. מצד שני, אנחנו גם דורשים מכל מי שאינו נמנה על אותו קהל קדוש מכל קדושה של משפחות החטופים, להכיר בכך שמדובר כאן בנימבי על סטרואידים, not in my backyard, אנשים שנלחמים על האינטרס הלגיטימי הפרטי שלהם, באופן שמקריב את האינטרס הציבורי הרחב יותר.
ואני חושב, לפחות מנקודת המבט שלי, שעיקר הביקורת על הפעילות הציבורית של רונן צור בהקשר הזה, שהוא בעצמו לא נמנה על משפחות החטופים, זה שבמקום לחבק אבל לרסן את המסר, הוא שם להם מגפון ליד הפה ומגביר את, את, את הלחץ. שאלה שלי אליך ברלה, כאל אקטיביסט שידע היטב בשנה האחרונה, גם סביב הרפורמה, להגביר מסרים, איך מאזנים או מנטרלים את הדבר הזה, איך מצמידים מגפון לפה של, לדוגמה, אותן משפחות חטופים, שאומרים, אנחנו רוצים את יקירנו, אבל לא רק לא בכל מחיר, אלא גם אנחנו מבינים שההצעות של רונן צור ולקוחותיו, עלולות לסכן אפילו את הילדים שלנו. אני חושב שאתה עשית פה הבחנה שהיא הבחנה מדויקת. אין לנו שום ביקורת, בשום שלב שיעור, וגם לא יהיה נגד אף משפחה, ולא על אף משפחה שיקירה בעזה, לא מאחל את זה לאף אחד, רק לסונים שלנו. ומי שיש לו קרוב משפחה בעזה, הדבר שנדרש ממנו ומצופה ממנו, זה שיעשה הכל כדי לשחרר אותו. אני חושב שזה לגיטימי, יש יוצאי דופן כמו צביקה מור, או אליהו ליבמן, או דיצה אור, הורים שאנחנו באמת פוגשים את העוצמות שלהם, ואני אומר לך, זה עוצמות אל-טבעיות. באמת, עוצמות אל-טבעיות, או משפחת אדר גולדין, שבאמת, זה משפחות מעוררות השראה, שמנהלות מאבק מסוג אחר, אבל הן היוצאות דופן. צריך לקחת את זה בחשבון. אני חושב שאין לנו את היכולת, ואין לנו את הזכות לבקר אף משפחה. ואחרי שאמרנו את זה, צריך לעשות הבדל בין המשפחות, לבין מי שעושה שימוש פוליטי במשפחות, שימוש ציני במשפחות, משתמש בסיפור של החטופים כדי לפורר את הממשלה, כדי לנגח את ממשלת הימין ואת ראש הממשלה, כדי לפגוע במלחמה, כדי לפגוע בלגיטימיות של המלחמה, וזה הסיפור פה. הם מקצינים מסרים, והם נותנים דפי מסרים, ומכניסים מגפונים למשפחות, לא בגלל שאכפת להם, לפחות עוד פעם, אני אומר, זה בתפיסה שלי, ככה אני רואה את זה, זה פרשנות, לא בגלל שאכפת להם מהחטופים, כי הם יודעים שזה לא יקדם את שחרור החטופים. ככל שאנחנו מעלים את המחיר, אנחנו מרחיקים את העסקה העתידית. כל בן אדם שעושה מסע ומתן יודע שהכלל הראשון זה לא להיראות נלהב מדי, לא להגיד לבן אדם השני, אני במילא בכיס שלך, עכשיו תעשה לי טובה ואני אבנה על רצונך הטוב. שתעשה לי הנחה, ולכן אני חושב שזה הסיפור, זיו, צריך להסביר את זה. אין לנו שום ביקורת על משפחות החטופים, אתה יודע, גאולה כהן, אמא של ראש המלל, צחי הנגבי, היא אמרה, אם חלילה וחס, הבן שלי יהיה שבוי, אני אעשה הכל כדי לשחרר אותו, ואני מבקש ממדינת ישראל שלא תקשיב לי, כשאני אצעק ואני אצרח, לשחררו אותו בכל מחיר. תשמע, אתה מנית בסדר שלך ובזה אני רוצה לסיים את הרעיון ולשאול אותך, מנית שורה של תפקידים שהזכרת אותם גם כאן ברעיון, גם בציוץ שלך, אני חושב שהנקודה החשובה ביותר בביוגרפיה המקצועית של רונן צור, זה התפקיד שהוא שיחק בקמפיין לשחרור גלעד שליט. עכשיו, בנקודה שבה נכון. אנחנו פוגשים את רב המחבלים הבכיר ביותר ששוחרר במסגרת אותה עסקה משוקצת אחראי לחטיפתם של 240 ישראלים נוספים, יש לרונן צור שלוש אפשרויות, להצטרף לקמפיין שקורא להוריד את המחיר ולצהל להקשיח עמדות מול האויב כמעין תיקון היסטורי של הטעות שהוא דרדר את מדינת ישראל אליה לפני 12 שנה. אפשרות נוספת היא פשוט לשתוק ולא להיות בשיח שבו הוא היה מעורב בצורה כל כך הרסנית. והאפשרות השלישית שאותה הוא נקט זה לנסות להצדיק כביכול בדיעבד את המעללים שלו מהפעם הקודמת באמצעות לקחת עכשיו את ה-240 שעכשיו ברוך השם הם רק 136 ולעשות את אותו דבר שוב. השאלה היא האם אתה מוצא דרך להעמיד מראה מול הפנים של רונן צור ולהגיד לו אתה האיש שלא יגרור אותנו שוב לאותה עיוולת. אני לא חושב שצריך לשים פה שאלה, העלית פה נקודה מאוד מאוד חשובה ואתה יודע מה, אני חושב שאתה צודק פה, זה הכתם הכי משמעותי, כי בסוף כמו שאמרת, בן אדם שזאת פרנסתו לייעץ או מייעץ לפעמים ללקוחות כאלה ולקוחות האחרים, אתה יודע מה, זה עוד משהו שהוא בטווח הנורמה, אבל רונן צור הוא הבן אדם שעמד מאחורי קמפיין, הילד של כולנו על גלעד שליט, שבסופו של דבר העסקה הזאת הביאה אותנו לשבעה באוקטובר. זה הכתם הכי גדול על ההיסטוריה שלו, גם ההיסטוריה המקצועית וגם ההיסטוריה הציבורית, וכאילו לא למדנו כלום. כולם מדברים היום לא לחזור לקונספציה ולא לחזור לשבעה באוקטובר, אנחנו מדברים היום על עסקאות הרבה יותר גרועות, הרבה יותר גרועות, מאלה שהביאו אותנו לשבעה באוקטובר, כי צריך להזכיר, בלי עסקת שליט, כנראה לא היינו מגיעים לשבעה באוקטובר. כנראה לא, יחיא סינואר היה ממשיך להירכב בכלא הישראלי מבלי לגרום את הנזק. ועוד מחבלים שהיו שותפים פה במנגנון ובטיפול של האירוע הזה ובהחייה מחדש. אתה יודע מה, בוא נעיר פה את הזרקור על הדבר הזה, משום שבית הכלא הפך להיות
כור ההיתוך החברתי, הזהותי של המחבלים. שוחררו 1,000+ מחבלים במסגרת גלעד שליט, אחרי ששנים הם בילו במשותף בכלא הישראלי, היה להם זמן להחליף רעיונות, להתגבש, ליצור זהות משותפת, לנסח את החלומות הרצחניים שלהם ביחד, ואז בהיוולתנו שחררנו אותם לעשות את מה שהם עוללו לנו, גם בשבעה באוקטובר וגם הרבה לפני וגם מאז, ולמרות החוויה המצמררת הזאת, ולמרות ההבנה הזו, לא הולצו בלבד שרונן צור ממשיך לדחוף אותנו לאותו כיוון, גם בתי הכלא הישראלים נראים אותו דבר, עדיין המחבלים של הפתח ושל החמאס שנשארו בכלא, ממשיכים לשבת, לשחק רמי קוב ולפנטז ביחד, איך הם רוצחים ישראלים ברגע שאנחנו נשחרר אותם. ולקבל את התנאים הטובים ביותר על חשבוננו, הרי כך בסוף את מחבלי הנוח'בה עם אח שמם וזכרם. מה אומר לעצמו אותו מחבל שאנס, רצח, טבח והתנהג בצורה הכי נוראית? הוא אומר, המשפחה שלי עכשיו בעזה ישנים באיזה אוהל בחורף, אין להם מה לאכול, הם הולכים עכשיו לחטט רגליים בשביל לקבל איזה שקית קמח להכין עצמם אולי איזה פיטה. אני יושב פה בכלא, נקבל, ראינו את התפריט, כן? המשופר שלהם. מה רע לו? כן. טוב, זה המצב, נקווה שההנהגה תתעשת במהירות, וגם נאחל לניצחון. אני חושב, אתה יודע, זיו, שר האוצר בצלאל סמוטריץ' אמר את זה בצורה מאוד מאוד מנהיגותית למשפחות. הוא אמר, האם זה שאנחנו מעכבים את העסקה מסכן את המשפחות שלכם? כנראה שכן. לא בטוח, אני לא יכול להתחייב, כן, כמדינה, כממשלה, שכולם יחזרו בשלום. אבל יש עכשיו גם חיילים בעזה שמסכנים את החיים שלהם בשביל לצחון המלחמה, כן? במלחמה מסכנים חיים של חיילים, של שבועים, כדי לנצח ולהציל את כל תושבי מדינת ישראל, את המיליונים שמאוימים על ידי אותו חמאס. כן, או כמו שהוא אמר את זה בצורה תמציתית, אני אחראי ל9 מיליון אזרחים, והאחריות הרחבה הזאת מחייבת שיקולים רחבים בהתאם. כן. ברל קרומבי, תודה רבה על השיחה הזו. תודה, זיו. ותודה גם לכם, צופות וצופים יקרים. כמובטח, כמה מילים שוב על היחידה שלנו. זה המקום שבו אנחנו מזמינים אתכם, הצופים המסורים ביותר שלנו, להצטרף אלינו ממש לתוך מועדון מצומצם ומובחר של אנשים שהם הבולטים בצופים של ערוץ טוב. אתם תיצרו קשר בלתי אמצעי עם המערכת שלנו, תבקשו תכנים, את השאלות שלכם נשמיע כאן בשידור, ניפגש איתכם באופן בלתי אמצעי, גם במפגשים פיזיים, גם בזום, נקיים יחד איתכם כנסים, נופשים, קורסים, כל הטוב הזה מחכה למי שיצטרף ליחידה של ערוץ טוב. הקישור כאן למטה. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.